אנחנו המאורה, שלום, אנחנו ציירנו פוקימונים, על פי בקשתכם. אתם מגיבים לנו, ואנחנו מציירים את מה שאתם עושים. ועכשיו לפרק. אז שלום לכולם, עוד פרק של פוקימון. עוד פרק של פוקימון. עוד פוקימון. אתם יודעים שראיתי תיאוריה מפגרת על פוקימון? שאבא של אבא של אש קאץ, של אש קאץ, אש, אש, איך אומרים את השם המשפחה שלו? אש קאצ'ם. אני מצטער. בקיצור, שאבא שלו... אתה יודע, עוד קונספירציה אגב על קאצ'ם. רגע, תנו לי לסיים. פוסטם. זה באנגלית פוסטם. כן, כן, קאצ'ם. זה אשט פוסטו. וואי, לא ידעתי את זה. בקיצור, אז התיאוריה הזאת אומרת שאבא של אש, זה בעצם המנהל של צוות רוקט, ושהוא שולח את ג'יימס ואת השנייה, כדי תמיד לבדוק שהכל סבבה עם אש וזה, וגם לגרום לו להתחזק. בגלל זה הם תמיד מפסידים לו כל הזמן, למרות שהם חזקים רצח. אוקיי, זה סדרה. לא. לא. זה מה שאני אמרתי, ואתם תקבלו את זה. זאתי התיאוריה הזאת. עמית, אני רוצה שתאשר את זה בעריכה, אם אתה מוצא את אבא של אש. הראו אותו, הראו את המנהל של צוות רוקט, הראו את המנהל של צוות רוקט, והוא באמת דומה לאש קצת. יש, שכחתי את השם שלו, אני זוכר את השם שלו, כל יום אני, תגידי משהו של צוות רוקט. לא, זה אתה. לא, לא. יואו, איך שכחתי? שתמיד מיהו וזה, כשהם היו הולכים לפגוש אותו, אז הוא היה רואה את ההתפתחות שלו. ג'ובאני, איזה טמבל אני, איך שכחתי? ג'ובאני אקסייל. נו, אז תראה אותו בעריכה וכולם יראו שאני צודק. את ג'ובאני? אבל ג'ובאני לא נראה קשור לאש בכלל, אחי. ג'ובאני רוצה? What? אבל הפעם עשינו שיתוף פעולה עם אספני פוקימון ישראל. נתנו להם לבחור... לעשות כאילו, להמציא פוקימונים, ואנחנו ציירנו אותם, בחרנו שלוש אנשים משם. נריה, אז קודם כל תגיד לי מי בחרת ומה היה הדיבור. אריק גילמן זה בחור מאוד, מאוד יצירתי. הפוקימון שלו זה כך. קודם כל, הוא קרא לפוקימון ליטור. מהשם באנגלית לייט ובעברית אור. ליטור. ועכשיו, הקטע שלו זה שהוא אוהב לעזור לאנשים לחצות את היער המסוכן עם הזנב שלו שעושה אור. וכשיש מפל של כוכבים, הזנב שלו זוהר הכי חזק. הסבר מאוד מרשים, נר. כן, הוא מספר סיפור. אני נורא נורא השתדלתי לשלב פייה. סיפרת את זה כמו שיעורי ספרות. פוקימון של מים, ושהוא מסוגל ללכת ביער ולהוביל ביער. אוקיי. יצא לי משהו כמו הדרקון שלי. אז בוא נראה מה צריך. כאילו, הדרקון הזה עבר איזה שמונה גלגולים. כן, אבל זה 80 גלגולים, ואז עבר, הגיע. אוי, איזה מתוק, ומה זה הפרצוף הזה? נרי, אני אגלה לך סוד, אני רציתי מאוד לקחת את הפוקימון הזה. כן? כן, זה היה הפוקימון שאני קיוויתי לו, אבל לא יצאתי בייב עליו ולא זכיתי בו. כן, לפי דעתי זה היה הפוקימון הכי, שאפשר לעשות איתו משהו כאילו. אפשר לעבוד. כן, וואו, מטורף, אחי. איזה רמה. הרבה מקום לעבוד. כפי שאתם רואים, יצא לי דרקון, אבל אני כיוונתי שהכנפיים יהיו כמו האלה של חפוליה. כמו של המנטיס. כאילו, זה הפייה של המים, אוקיי? ויצא לי רגליים של צפרדעה. יצא לך שם איזה בן כליים, איזה בן כליים כזה. ממש כן, בן כליים. יפה, אבל אהבתי את האור, אהבתי את האור שיוצא לו מהזנב, הוא אחד החזקים. גם העיניים שלו זרות, עשית את זה כאילו... שושן, שאלה, שושן, שושן, שאלה. אתה הולך ביער, אתה רואה זנב ועיניים. האם זה עוזר לך? קודם כל, אני רואה את הדבר הזה, אני בחיים לא עוקב אחרי הדבר הזה. זה דבר מתחיל לעקוב אחריו, שיוציא אותי מחוץ ליער. אתה שוכח איך זה בעולם הפוקימוני. הוא לא בא אליך. כן, אבל זהו, זהו. הוא בא לך אלן גבר. הוא בא אליך ככה. הוא בא לך, ליטור, ליטור, ליטור. כן, בדיוק. ליטור, ליטור. מה זה אחר הזה? אוקיי, אני רוצה ללכת לך. ליטור, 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 ליטור. אני אעזור לך. מה זה מתקנים על הפרופו כדי כמו, ידידותי. הייתי עוקב אחריו. הוא בא לעזור לי. מאמן פוקימונים שאין לו פוק הדק. אתה עושה עליו פרק שלם שפשוט, כן, פשוט הוא עוזר לאנשים. רפאל, קודם כל אתה קרוי על שם סבא שלי ועל שם אחיין שלי, אז אני כבר זה כאילו משהו...
לא, רק רפאל, בוא, אל תגזים, נרי. אל תגזים. שתי לאחיין. אבל כן, זה משהו שהוא meant to be כנראה. לדרקון שלי קוראים סאנפלאואר, למרות שאני שיניתי לו את השם לגמרי. למה שיניתי לו? זה לא תקין. זה ממש יפה. תכף תבינו למה. והוא קרא לו סאנפלאואר שומר השמש, כי זה בדיוק הסיבה למה. סאנפלאואר זה לא שומר השמש, באנגלית סאנפלאואר זה חמניה, אחי. ואני לא רוצה שיקראו לפוקימון שלי חמניה. נקודה, אחי, אני לא... שוש, אתה שומר את הקונצפט, כאילו, איזה רע אתה, אתה כזה רשע, זה לא... לא, אני לא... יש כבר פוקימון חמניה, הוא צודק, יש כבר חמניה שהיא פוקימון כבר. הוא כזה ידיים. יש הרבה שמונים שהם פוקימון, אבל... אני לא אקרא לפוקימון שלי חמניה שומר השמש. אבל זה לא הייתה הגרלה, טוב, אתה עושה הגרלה ואני אשנה לך את השם ואני אשנה לך את כל הקונצפט של מה שתכתוב. אין מה לעשות, הוא היה צריך... אם הוא באמת מעריץ של פוקימון, הוא צריך לדעת שיש כבר פוקימון שקוראים לו סאנפלאואר, וזה לא עובד ככה. לפוקימון גם סאנפלאואר וגם שומר השמש, זה לא עובד ככה. עכשיו, תראה את הפוקימון שלי בבקשה, ותבינו מה... ותבינו לאיזה כיוון לקחתי זה. וואו, כבר הרקע מטורף. בהתחלה יצא לי ארטיק רמזור, ואז אמרתי, אני לא אלך לכיוון הזה, ואני אעשה אותו, אני לא אעשה אותו חמניה, אני אעשה אותו הדרקון שלי. האמת שיש כזה, ריק ומורטי קצת. וקראתי לו סוגורד, או סוגארד. סוגארד, כן. למה סוגארד? כי סנגארד, הבנת? שומר השמש. בקיצור, אז כן, בסוף לקחתי את זה לכיוון של הקלפים, של פעם, שהיינו ילדים, או במקרה של המדגם של היום. כן. חד משמעי. לא, תקשיב, זה חזק ברמות. ואז עשיתי למטה את ההסבר, את The Sun Keeper, also known as the Sunflower, אמרתי, אני ארשום את הסאנפלאואר בכל זאת, כי הוא ביקש. תודה. בבקשה. כן, אתה פגעת בי ואתה פגעת בקהילת פוקימון, ועכשיו כל קהילת פוקימון אחריך. ואתה גמור, אחי. עשיתי באף אחד, ההפך, עשיתי את הדרקון קטלני. עשיתי לו את הפוקימון אחד הקטלניים. תקשיב, אם זה היה בהולו, זה היה יכול להיות מטורף. טוב, תודה רבה שושנה, היית... אלוף. היית מעצבן. בבקשה. בבקשה, אני הייתי אני, אתם הייתם אתם, ורפאל היה רפאל. ואני ורפאל נצוד אותך. הוא לא יצוד אותי, כי הוא ראה את הפוקימון שלי, והוא ראה את הרעיון שלו. אתה יודע מה, נחכה לתגובה של רפאל בעניין. קיצור, אז קוראים למי שבחר את הפוקימון שלי, קוראים לו אלי סטרצ'יקוב. או סטרצ'יקוב. והוא רואה את השני. אני אקח את איבי, ואני אעשה לו, כאילו, יהפוך אותו לדרקון, שהוא גם פייה, ויקראו לו לונגקון. טוב, אז אני לא יודעת ממש לצייר דרקונים, זה פחות הצד החזק שלי. אז לקחתי רפרנס של הגוף, החלטתי שאני משנה עליו. רציתי לעשות את, כאילו, לקחתי את האלמנטים של איבי, שזה הפרווה הזאת שיש לו על החזה, והאוזניים החמודות, ולשים את זה על הדרקון. ובהתחלה גם עשיתי את זה בצבעים של איבי. אז נאמר לי שאני יכולה לזרום עם עצמי על מה שבא לי. אז הפכתי אותו לדרקון ורוד וחמוד. וואו, זה היה ממש חמוד. זהו, ויש לו פה כדור בפה, והוא ככה מחזיק כמו ביצים את הפה כדורים שלו. וואי, ככה זה חזק. וואי, איזה מגניב. תודה. אבל אז החלטת בוורוד? כן. ובהתחלה השארתי אותו ככה, ואז אמרתי, לא, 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 אני לא יכולה, יש פה אלמנטים של רקע לכולם, ואני צריכה גם ללמוד לעשות את זה. אז ממש ניסיתי, חברים, ממש ניסיתי לעשות רקע. אני לא מרגישה שעמדתי בדרישות שלו, כי הוא לא כזה פייה. אבל הוא דרקוני. אני לא כזה, אני לא הבנתי מה זה דרקון פייה. סורי שאני אומר את זה. נגיד דרגונייט? דרגונייט זה פייה. מה זה דרגונייט? דרגונייט, אתה לא זוכר דרגונייט, הדרקון השמן? דרגונייט, הוא החמוד הזה. הוא סוג פייה, כן. דרגונייט הוא סוג פייה. וואלה. הוא לא סוג דרקון? לא, הוא סוג פייה. ונגיד צ'אריזארד, הוא לא סוג דרקון. סתם שתה. מה? כן. פייה? אתה מחרבש. דרגונייט הוא סוג פייה, וצ'אריזארד הוא אש מעופף. תודה רבה, עדן. וואי, זה יצא חמוד. אז תודה לכולכם. אל תשכחו לעשות לנו סאב, תגובות, לייקים, מה שבא לכם, שיתופים. תכתבו לנו מה אתם רוצים שנצייר בהמשך. שוב, אז תודה רבה, ואנחנו ניפגש ביום שני כרגיל. יאללה, ביי. ביי, יוש. אל תתנו לנו יותר אתגרים של פוקימון, אני רק מבקש. כן.